של נפרדות פה. יש אלוהים ויש את אלוהים הזה. אין לזה פתרון. ברגע שאמרת אלוהים, צמצמת. כי יש אמר, תקשיב, זה אלוהים. אם זה לא אלוהים, אז לא יכול להיות שיש אלוהים. אם זה לא אלוהים, אז לא יכול להיות שיש אלוהים. אתה מבין את זה? כי אם יש משהו שהוא לא אלוהים, אז אין אלוהים. עכשיו אגיד לך יותר מזה. אם עכשיו מישהו יגיד זה אלוהים. אוקיי, עכשיו אני אשאל אותו עוד פעם. קודם כל ככה, אם זה לא אלוהים, אז לא יכול להיות אלוהים, כי יש משהו שהוא לא אלוהים. עכשיו אני אשאל אותך עוד פעם, זה אלוהים? תגיד לי כן, זה אלוהים וזה. עכשיו אני אשאל אותך עוד שאלה. אם זה, זה אותו אחד כמו זה? כן. יש להם אותו צבע? יש להם אותו... יפה. אז זה גם לא יכול להיות אלוהים. לא. תבין, אם זה הוא לא כמו זה, אז גם לא יכול להיות שיש אלוהים. אז עוד פעם, אז אתה בא למנסור. אז גם לא יכול להיות שיש אלוהים. אז אתה בא בתבונה, אני שחקן, אני מתלבש בשתי אלמנטים שונים, כביכול בשתי צבעים שונים, אבל אני לא רפי. אני לא רפאל. לא, אני רפאל, רק שיש צבעים שונים, זה לא נורא. לא, אבל אלוהים זה רק אחדות. אצל אלוהים אין פיצולים, כי מה זה אלוהים? שזה מוחלטות, שזה רק אחד. אז אם הוא האחד והיחיד ואין פיצול, אז לא יכול להיות שניים. זה הפיצול שאני בנת, לא, לא. אז לא יכול להיות שזה צבע ירוק וזה צבע כסוף, לא יכול להיות. נכון? זו שאלה, זו אחת השאלות הכי קשות. אולי ההגדרה הזאת... מה התשובה? אומרת שיש מוכן, בשביל להרחיש את הדבר. אני אתן לך את התשובה, אני אתן לך את התשובה. יש התשובה? אתן לך את התשובה, התשובה היא פשוטה. השכל שלך ושלי, ושלנו, ושלהם, ושלהם, יש לו דבר אחד. יש לו בג, יש לו מנגנון, שהוא מבדיל בין מה שישנו למה שאיננו. לדוגמה, פה יש עת, פה אין עת. זהו. פה יש עת בצבע כסף, פה יש עת בצבע רוק. פה יש צבע, פה אין צבע. עכשיו המוח שלך ושלי ושלנו, אצלו או שיש משהו או שאין משהו. ימין ושמאל. עכשיו יכול להיות שיש חלקית. נגיד, תדמיין פיל. אוקיי, אז הפיל הזה הוא גם ישנו והוא גם איננו. אבל לא יכול להיות שהוא רק ישנו ורק איננו. כאילו, אתה אומר, זה ישנו, זה איננו. אז זה פיצול אישיות? לא, עכשיו, אבל תקשיב, במוח שלנו, בשכל, שאלת מי אתה, נכון? נכון. אתה זה השכל. אוקיי. רבי נחמן אומר, הנשמה היא השכל, האדם הוא השכל. אתה זה השכל עצמו, השכל, המנגנון עצמו הוא אתה. עכשיו, השכל עצמו, הוא לא יכול להבין, אתה, זאת ישות, שהיא קיימת, בגלל, למה היא קיימת? בגלל שהיא מבדילה בין דבר להיפוכו. זאת אומרת, זה אני, זה לא אני. זה אני, זה לא אני. היא מבדילה. עכשיו, בתוך השכל הזה, לעולם שום דבר לא יראה לך מושלם. בתוך השכל הזה? לא, כאילו אם אתה בא לעולם מעצמך, אוקיי. שום דבר לא יראה לך מושלם, כי תמיד יש יתרונות וחסרונות. יש, אין. אבל, ואף פעם גם לא יהיה לך תשובות מוחלטות לשום שאלה, כי תמיד יהיה לך איזה חיסרון, איזה משהו. ואתה אף פעם גם לא תמצא תשובה לשאלה, איך זה שיש שניים מאחד? אם הכל אחד, יכניע שניים. בסדר? ואתה לא תמצא תשובה לשאלה הזאת בשכל הזה. אבל, מה שאני מספר לך, שאם אתה תחקור, אתה בסוף, השכל שלך יצליח לתפוס את המציאות בצורה חדשה, שבה אין הבדל בין מה שישנו למה שאיננו. מבחינתך, אתה תראה פה את, אתה לא תבדיל בין יש את לאין את. עכשיו, זה לא אומר שתחשוב שאין, זה לא אומר שתחשוב שיש. זה אומר שאתה לא תבדיל בין יש לאין. אתה תגיד, זה יש, זה אין ואין הבדל ביניהם. עכשיו, זה מוח עקום. אבל אם יהיה לך מוח עקום כזה, אז לא יהיה לך תחשוב שאלה. הוא השיפור של המוח. הוא השלמה שלו. עוד פעם. תראה, המוח מבין או שיש פה את, או שאין פה את, ואם יש, לא יכול להיות שאין, ואם אין, לא יכול להיות שיש. אתה לא יכול להגיד יש ואין. או שיש, או שאין. אתה יכול להגיד, תראה, אולי אין. יכול להיות. אולי יש. יכול להיות. אבל לא יכול להיות שיש ואין. בבד אחד. באותו רגע, באותו מקום. יפה. אבל יש שכל אחר. אוקיי. שבו יש את, יש, גם יש, גם אין, וגם שניהם בו זמנית, באותו מקום, באותו זמן. עכשיו, זה לא הגיוני, נכון?
במוח שיש לי כרגע לא תופס. יפה, יפה. אבל במוח הזה, גם אין שאלה יותר, למה ברא, איך ברא, מה להחליט, מה לעשות, מה לעשות, שום שאלה נגמר, אין יותר שאלות. אין שאלות. רגע, אבל תבין, בשכל יש פה שני שכלים, שתי פרספקטיבות, שתי מה שדיברנו לך, שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת היא מוגבלת. המוח שלך יכול לדמיין פה פיל, והוא יכול לדמיין שאין פה קיר. אבל אתה יכול לדמיין, תראה, יש פה פיל? לא. יש פה קיר? כן. סגן, יש קיר, אין פיל. עכשיו, המוח שלך מסוגל לעשות מניפולציה ולדמיין שיש קיר ויש פיל. הוא מסוגל לעשות מניפולציה שאין פיל ואין קיר. הוא מסוגל לעשות מניפולציה שיש פיל ואין קיר. אבל הוא לא מסוגל לדמיין שיש פיל ואין פיל עכשיו פה בחדר, באותו מקום, באותו דקה, באותו שני. לא יכול, אי אפשר, זה לא נכנס. עכשיו, זה הלימיט שלך. ובלימיט הזה אתה מוגבל. אי אפשר מעבר לזה לחוות את החיים. זה או שאני כועס עליו, או שאני לא כועס עליו. לא יכול להיות שאני גם כועס עליו וגם לא כועס עליו. אין דבר כזה. או שאני כועס, או שאני לא כועס. אתה לא יכול להעמיד פנים בעמדה שלך בכעסים? כן, אבל אז אתה תמיד רק לצד אחד. אתה לא שניים, אתה רק אחד. אתה תמיד נשאר בנפרדות הזאת של אחד. לא יכול להיות שניים. תראה, תקשיב. יש בן אדם שכועס, ויש בן אדם שלא כועס. ויש בן אדם שכועס חלקית. אבל אין בן אדם שהוא בא לו להרוג את השני, והוא בכלל לא כועס עליו. תבין? כן. הוא ממש מתאמץ, ובכלל לא אכפת לו אם זה יצליח או לא. זה אין דבר כזה. ושם זה החיים הטובים, בדיוק שם. במקום... לעשות את הסוויץ' הזה ב... במקום שבראש שלך, אתה מסוגל, שגם... אתה מסוגל למות למען משהו, שמבחינתך אתה לא רוצה אותו בכלל. שאתה מסוגל להילחם למען משהו שלא... רגע, קודם כל תסביר מה הבנת על עכשיו. זה נקרא ארץ האפשרות הבלתי מוגבלות. אתה מבין ששמה, עכשיו הכל אפשרי. עכשיו אתה יכול ללכת קדימה ולחשוב שאתה הולך אחורה, אתה יכול ללכת אחורה, לחשוב שאתה הולך קדימה, אתה יכול להיות פה, לחשוב שאתה שם, אתה יכול להיות שם, לחשוב שאתה פה, הכל. בו זמנית, אבל בו זמנית. אני הבנתי כרגע שהמוגבלות שלי נמצאת בזה שאני לא יכול ליצור דבר וההיפוך שלו. בו זמנית, באותו מקום, באותו חוויה. באותו חוויה. אני יכול לחוות חוויה מסוימת, אבל לא יכול להרגיש בדיוק ההפך ממנה. זה בתמצית. בתוכה, כן. בתוכה. זה התמצית של מה שאמרת פחות או יותר. כן, ומאיפה זה נובע? נובע מהשכל. הדבר הראשון ביותר, שמה איתו? השכלתנות שלי שיש בה, בגלל המורכבות של התבניות שממנה אני מורכב, מוצאת הצלת צורת חיים שאני נמצא בה, בחברה ומי שגידל אותי, וזה הסוג, משם אני צריך ליצור את המצב החדש. רגע, אבל שנייה, הדבר שמקבע אותך, אם אתה שואל אותי, מה חוסם אותך? חוסם אותי המוגבלות שאני לא יכול להכיל. אני אומר לך, אבל מה השורש, במה זה תלוי? בתפיסה שלי. אני אבל אומר לך, במה בתפיסה? יש משהו ספציפי, משהו מאוד ספציפי. השכל שלי. כן, אבל מה בשכל? יש משהו בשכל. מנגנון שלי. אבל יש משהו במנגנון. אני אומר לך, מה? מחמה במנגנון, המנגנון הוא לא בא, יש משהו ספציפי שאתה מבדיל בין יש לאין. זה ההבדל. שם אני צריך לשנות בין היש לאין. רגע, רגע, המנגנון שלך, כמו שלי, כמו שלנו, מבדיל בין יש לאין. נכון. תגיד, אם היית מדבר איתי בסינית, לא הייתי עונה לך. אתה מדבר איתי עברית, עכשיו למה? אתה אומר, זה יש צלילים מסוימים, זה אין צלילים, כאילו יש, אין, אני מבדיל. כן. פה יש נכון. קיר, פה יש דלת, אני מבדיל. וההבדלה הזאת גורמת לנו להפרדה. וההבדלה הזאת היא בזכותה יש את החיים, ובזכותה אי אפשר להתקדם מעבר לזה. אוקיי. אבל אם המוח שלך לא יבדיל בין יש לאין, מה זאת אומרת לא יבדיל? מה זאת אומרת לא יבדיל בין יש לאין? זה לא אומר... שהוא לא יראה. כן, וזה לא אומר שהוא גם יראה את מה שאין. זה אומר שהוא יראה את מה שיש, הוא לא יראה את מה שאין, והוא לא יבדיל בין אם הוא רואה או לא רואה. זה ברבנל. אז מה? זה יותר גרוע, זה יותר גרוע. תקשיב, עכשיו אתה נמצא בחידון. יש פה עת? יש. אין עת? אין עת. יש הבדל ביניהם? לא. יפה. לא, אין את זה. לא, אתה לא מבין? זה הכוונה. אני מבין. היש? עד שאני אתן לך משוגע. לא, אתן לך דוגמה. עכשיו בן אדם משוגע, אני אגיד לו, יש עת? יש. יש עת? יש. עכשיו אני אגיד לו, זה משוגע, יש משוגע שיגיד לי שיש ויגיד לי שיש. יש משוגע אחר, יגיד לי, אין ואין. יש משוגע אחר, עוד יותר מתוחכם כמוני, שאומר, יש, יש. אין, אין.
וואלה, אתה בורש לך, אבל גם אין לך משהו דבר. לא, כאילו מדייק, כאילו יש. הוא מגדיר בדיוק, כן. הוא לא טועה. יש, אין, לא טועה. אבל הוא לא מבדיל בין השלם. אבל הלמידה הזאת היא באה בשוק במתכוון, כביכול. נכון, יש לי גם את הדרך לעשות את זה. אני צריך להרגיל את עצמי במתכוון, ולא לייצר מין תפיסה. לא, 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 אני לא אמרתי את זה. אני מבין, אני אסביר. כמו מנטרה, כמו להבין. לא, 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 אבל פה זה כבר לא יעבוד. כי פה, זה כבר יותר מדי מורכב בשביל מנטרה. לא, אני סתם... אני רוצה להסביר לך. יכול להיות שאין לזה פתרון. אבל בואו ככל תבין מה אנחנו דורס. תגל. אני יכול להגיד שיש את. יכול להגיד שאין. עד כאן הבנו. עכשיו, נגיד שאני אביא לך תיאוריה רוחנית שאומרת, תדמיין שיש גם כשאין. אז איך אתה יכול לתרגל אותה? נגיד, יש פיל, יש בית, יש זה. למרות שאין, תתרגל. לא, בסוף תרגיש שיש. זה... זה דבר אחד. עכשיו, יש תיאוריה רוחנית אחרת, שיכול להגיד, אתה יודע, אין עת. אתה דמם, אין קיר, אין כיסא, אין רגל. בטל את הכל, בטל את הכל. שם זה עובד. אבל אני אומר לך משהו אחר בכלל. אני לא אומר לך, תגיד שאין עת, ואני לא אומר לך, תגיד שיש פיל. אני אומר לך, תגיד, יש עת, אין פיל, אבל אין הבדל אם יש או אין. זאת אומרת, זה כאילו אותו דבר. יש פה עת, ופה אין עת. אבל אין הבדל בין זה שיש לזה שאין. ועדיין יש ואין. זה משהו שמנטרה כבר לא יכולה לעבוד בו כל כך. יש פה תהליך של התבוננות. אני אסביר לך... אבל עוד פעם, זה סוג של הגדרה שאני אצטרך להסתכל על הדברים האלה בצורה. נכון, נכון. אני אסביר לך גם איך מגיעים לזה. יש בית, אין בית. יש בית, ואז אני שואל את עצמי. יש בית ואין בית, אני יש בית ואין בית. יש לי כסף? יש לי. או אין לי. אבל אין הבדל אם יש לי או אין לי. זה כבר לא משנה. לא, זה גם משנה וגם לא משנה. זה כמו שלא אכפת לך אם יערבו עכשיו אנשים 100,000 אינדיאנים באיזשהו מקום, זה יש או אין, זה בשבילך לא קיים. לא, אבל אז מבחינתך זה כאילו אין. דחים. לא, אני גם אלך להציל אותם וגם לא אכפת לי שיערבו אותם. זה עוד יותר מניפולציה. נסביר איך מגיעים לזה. תקשיב, בעיקרון, אתה צריך לקבל מכות חשמל. ישר לתוך המוח, וגם זה לא יעזור. תסתכל, אני אסביר לך, אני אגיד לך מה שתקשיב. בעיקרון, איך אני הגעתי לזה? אוקיי, איך אני הגעתי לזה? אני התייסרתי המון בחיפוש. אמרתי, או שיש לי בחירה, או שאין לי בחירה. או שאני מחליט אם הוא יקלל אותי או לא, או שאני לא מחליט. לא יכול להיות, אל תשגע אותי, או שאני מחליט או שאני לא מחליט. לא, אתה יודע, אתה מחליט, לא מחליט. תקשיב, חלס. או שאני מחליט מה אני רוצה, או שאני לא מחליט מה אני רוצה. לא יכול להיות שניים. או שאני מחליט אם אני אבחר, או שאני לא מחליט. לא יכול להיות שניים. עכשיו, וחפרתי, חפרתי, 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 ובסוף קיבלתי את השוק של החיים שלי. שמה? שגיליתי שני דברים לא הגיוניים בו זמנית. זאת אומרת, אני כאילו כמו אלוהים התגלה אליי. מה זאת אומרת התגלה? אלוהים התגלה אליי. מה זה אלוהים? מה זאת אומרת התגלה? הכוונה, ההבנה נפתחה. של הדבר והיפוכו. לא יותר, בת אחת הכל, זה לא נפתחה יותר. אז זה סוג החוויה של התאורנית. כן, אבל אני מסביר לך מה התהליך ואיך להגיע. אוקיי. אני לקחתי נושא אחד וחקרתי אותו. כל נושא. אוקיי. אמרתי, אני עכשיו רוצה לדעת, יש לי בחירה או אין לי בחירה. לא אכפת לי כלום, אני רוצה לדעת את זה. ואם מה? גם אם אני אשתגע, גם אם יארגו אותי, גם אם אני אבד את כספי, גם אם אני אמות. אני רוצה לדעת, יש לי בחירה או אין לי בחירה, ולא אכפת לי מה אני אגלה, ולא אכפת לי מה יקרה לי בדרך. עד הסוף. ואז גיליתי את הדבר שנתן לי את השוק. גיליתי ב-100% שיש לי, רק יש לי בחירה על הכל, וגם רק אין לי בחירה על שום דבר. גיליתי את שני ההפכים בו זמנית. אבל זה מסוג של חוויה שפתאום נפתח. כן, כן, זה בבת אחת, זבנג וגמרנו מה שנקרא. אז אבל טוב. לפני כן יש תרגולת, אבל יש פעולות שמובילות אותך לשם. אוקיי. זה אבל... לא שישבתי מתחת לעץ, אמרתי, אלוהים, אלוהים תבוא, טוב, לא בוא תבוא. לא בודה, בסדר. כן, לא, יש תרגולת. אבל באיזשהו מקום, זה נותן לי לחזור לתפיסה מסוימת שלא הייתי מסכים איתה, או כן הייתי מסכים איתה, אוקיי. שהכל בחסדה. אני לא אמרתי את זה בחזור. אוקיי. אמרו לי. אתה תתרגל, תעשה מדדת, תעשה הכל, לא משנה, תעשה תרגילים כל בוקר, תתאמן, תהיה שרירי, הכל טוב, אבל בשביל לקבל את הסוג ההתעוררות שאתה מדבר עליו כרגע, אני תלוי בחסד. אתה היה פעם בחור חכם, קראו לו רבי נחמן, אתה יודע מה הוא אמר? כן.
הוא אמר, אני לא יודע במה זה תלוי. האם זה תלוי בזה שאלוהים ירחם עליך, או זה תלוי בזה שתתאמץ. והוא אמר, כנראה שצריך את שניהם. את שניהם. את שניהם. הוא אמר, הוא אומר, יש מצד מסוים, אם אלוהים לא ירחם עליך, לא משנה כמה תתאמץ, אתה תישאר אבן. זה כמו שאומרים, אתה יכול להיות לדגור 50 שנה, ולא תתפלא, לא תתפלא. אתה אבן, אבן, גם האבן הזאת נמצאת פה 300 שנה, אבן, אותו אבן. אבל מצד שני רבי נחמן אמר, ויש צד אחר, אם אתה תתאמץ, אתה אפילו אבן תהפוך להיות בן אדם. ומה האמת? ועכשיו אתה תענה לי מהחוויה שלך, מה האמת? ששניהם נכונים. שתיהם נכונים. זאת אומרת, גם זאת אומרת בפרקטיקה, בפרקטיקה אתה צריך לתת את כל כולך, אוקיי. ומהצד שלך זה יעבוד. ואז תצפה לסוג של תגמול, צר איתו. אתה צריך להגדיר, אם אתה רוצה, אתה צריך להציב מטרה אחת. שהיא, אני רוצה לראות את הדברים כפי מה שהם, ולא אכפת לי אם זה יהיה לי טוב או רע. זאת המטרה. אם אתה רוצה לצאת מפה עם מטרה, תציב מטרה. אתה רוצה להתעורר, לראות את אלוהים, אתה צריך להגיד כזה דבר. תראה, אתה יודע למה אנשים לא רואים את אלוהים? כי הוא מתבייש מהם. למה הוא מתבייש מהם? כי הם לא מקבלים אותו. אומרים לו, לא, אנחנו רוצים רק אלוהים כזה. בפני. רק אלוהים כזה. אנחנו בפני. רוצים את אלוהים שהוא יהיה כזה וכזה. אנחנו לא רוצים אלוהים משוגע, לא רוצים אלוהים רשע, לא רוצים אלוהים מכוער, לא רוצים... אז הוא אומר, טוב, אז הוא אומר, בסדר, אוקיי, אני מתחבל לי, אתם תסתדרו פה. כן, דמתי, עכשיו, אתה צריך להגיע למצב שאתה רואה את הדברים כפי מה שהם, בלי שום דעה, בדיוק, בלי שום שיפוטיות של טוב ורע, אובייקטיביות. אבל מה זה אומר? זה אומר שכשמישהו, נגיד, מקלל אותך, או כשאתה מקלל מישהו, שזה בסדר, אם הוא מקלל אותך, בסדר שאתה מקלל אותו, אתה צריך... לא לשפוט את זה, אבל מה זה אומר? לנסות להבין את זה, לא להיות כמו חמור שאומר, אני לא שופט את זה, לא שופט את זה. זה גמר, זה כמו חמור. בשביל, אתה סיבה בסיבתיות לזה, בתוצאה, כן. אתה צריך לחקור, למה הוא קילל אותי? זה טוב שהוא קילל אותי? זה לא טוב שהוא קילל אותי? ועכשיו, אז יקפוץ לך, זה טוב, זה לא טוב, לא, תטיל ספק, תטיל ספק, תטיל ספק, תטיל ספק. בכל תשובה שתבוא לי, אני אטיל ספק. ומה יקרה בסוף? בסוף אתה תגלה שזה גם רק טוב. וגם רע. תסתכל לדיוק. זה לא גם טוב וגם רע, זה גם רק טוב וגם רק רע. תבין את ההבדל? כן. יש, זה גם טוב וגם רע. תראה, הכוס היא חצי מלאה, חצי ריקה. באמת. זה לא מה שאני אומר. הכוס גם רק מלאה וגם רק ריקה. עכשיו, זה לא יכול להיות. זה היפוך. אבל אם תבדוק, אתה תגלה שהיא רק ריקה ורק מלאה בו זמנית. ואז המוח שלך ישתנה וישתחרר אותה. תגיד לי מה הבנת אותי. תבין, זה שונה. זה לא היא מלאה וריקה. היא רק מלאה. אני אצטרך לראות את אותה סיטואציה, אני אדבר לא בדיוק בתרגום שם, אבל זה שם. אני לוקח את הסיטואציה, אני מנתח את הסיטואציה, ועם כל תשובה שתבוא לי, אני אמור לטעון בספק, כי יש את ההפך מזה. בדיוק, האם זה נכון? האם זה נכון ואין זה נכון, אבל כל הזמן יש בי את הספק, שיש תהפכיות בה. וברגע שאני יודע תהפכיות, אני הופך להיות דבר שהוא אובייקטיבי, ללא שפיטה. שהוא רואה את הדבר והיפוכו. והיפוכו. אז אין שפיטה שם. ובתוכו הוא פועל. ובתוכו אני אמור לפעול, אבל בכל שיטה שאני אמור לפעול, אני צריך לבחור. נכון. צריך. אם אני עכשיו רוצה לקלל אותך בחזרה, אתה צריך להחליט אם זה טוב או רע. אז זהו. אז בסך הכל אתה אומר לי, הסוג בחירה במתייחס שלך, כמו שאני הגדרתי קודם, תלוי במתייחס שלי לאותו סיטואציה שקיימות. יש לו שתי פרספקטיבות. אם שאתה מקלל מישהו, אתה חושב, שנייה, אם שאתה מקלל מישהו, אתה חושב שזה רק רע שהוא קילל אותך, וזה רק טוב שאתה מקלל אותו, נדפקת. מישהו מקלל אותך, אתה מקלל אותו.